טוב, אז שלום לכולם, היום אני אעשה צ'יטים למשחק סלינק וונג. אוקיי, לוחץ על זה, פתח תפריט, ושאני אתן לעצמי לחכות את כל הזמן שבעולם, שאתם פשוט, זה יעבור לכם בשנייה. טוב, אז יאללה ביי לבינתיים. טוב, חזרתי אליכם, ועכשיו אני לוחץ go to fill. זה אומר לי את זה, לקישור הזה, אני לוחץ על זה. זה אומר לי הסרט קנה, אני מסיר. ושכחתי להגיד פרט מאוד חשוב. כן, הצ'יטים עובדים רק למשחקים שלא צריך לאינטרנט או וי-פיי, או שכאילו לא צריכים, ואונליין. נגיד למישהו נגיד קלאש רויאל, זה עם אונליין וגם עם אינטרנט, אז אי אפשר לעשות. גם אם אחד מהם נמצא באיזשהו משחק, אי אפשר לעשות לזה. טוב, אז כן, אני אחזור לכם מתי שזה יסיים להתקין. חזרתי אליכם, ועכשיו אני פותח את זה. תראו מה יקרה. אז נכנסתי לסלינק וונג, הכל כאילו פשוט. נראה כאילו הכל בסדר. האפליקציה היא מאחורי הכל. כאילו, האפליקציה שלה. ואם אין לכם את האפליקציה קאפי פאצ'ר, אתם חייבים להוריד אותה. אי אפשר בלי התוכנה הזאת. מזלה כזה. כמה לקי. בסדר? יופי. טוב, נעשה סתם. רוצה ייפסל. זה. נו באמת. יופי. טוב, אז אני מתאר. טוב. עכשיו אני צריך לעשות את זה 100 שקל. אוקיי, עכשיו זה אומר לי את הפרסים, אני עושה. אני אראה איך עושים את הצ'יטים. זה נפתח. סתם. זה לא חשוב כרגע, הכסף כי הולך להיות לי הרבה מאוד כסף. יופי. המשך. כי עכשיו אני יכול לקנות. כן, אני לוחץ נגיד על 12,000. זה אומר לי את זה. ואז שזה אומר לי את זה, אני לוחץ yes. אני פשוט עכשיו יכול לקנות כמה דברים שבא לי. תמיד. וכן, אם אתם רוצים תמיד לא ללחוץ על yes, אז אתם יכולים ללחוץ על זה, ואז זה פשוט קונה לכם אוטומטית עכשיו בלי שאתה לוחץ על yes. טוב, אז יאללה ביי.